שמי יפה גדעוני, לשעבר מזרחי. נולדתי בשנות ה-50 בשכונת התקווה ברחוב נתן 36. הילדות שלי עברה פה בכיף גדול. השכונה הייתה שכונה שהיא חממה, משפחות טובות, בדרך כלל משפחות שעלו מארצות ערב, אולי קצת עניים, ללא קול, כי השאירו הכל בארצות שלהם ובאו לפה ממש חסרי קול, אבל המוסר והחינוך היו חשובים להם יותר מכל. השכונה הייתה שכונה שנהנינו לגור בה ולחיות בה. בשנות ה-20 שלי בדיוק הייתה כאן קבוצה של סטודנטים שעיריית תל אביב ארגנה, זה נקרא פרויקט הלהבה, שנתנו שיעורי עזר לתלמידי השכונה בסכום מאוד סמלי. כשהפרויקט הזה הסתיים הצטערנו מאוד, ואז התארגנו בני השכונה, מורים, סטודנטים, תלמידי תיכון, ויצרנו קבוצה שאספנו אותה מפה לפה, מבית לבית, ללא טלפונים כמובן, ותקשורת שהייתה בינינו. וחוץ מהחינוך שהיה בראש מעיינינו, היה חשוב לנו לשנות את הדימוי של השכונה. התקשורת התיישבה על השכונה וכל הזמן סיפרה על הפשע ועל הסמים שאולי היו פה, אבל השכונה הייתה הרבה יותר מזה. השכונה הייתה שכונה של בני טובים, של אנשים חרוצים, אנשים שלמדו, אנשים שעבדו יפה, וזה מאוד מאוד כאב לנו. רצינו להראות גם את הצדדים האחרים של השכונה.